אני יושב על המיטה שלי וסופר כבשים, ולפעמים גם כבשות. העדר עובר מעל הראשי ונעלם לי מאחורי הגב. וכל כבש שעובר דומה בדיוק לכבש שעבר פה לפניו. כבש ראשון וכבש שני, כבש שלישי ורביעי. כדורים של צמר, כולם דומים, עוברים כבש שמיני וכבש שני. אך כשמגיע הכבש השישה עשר, אני יודע שהוא יעצור ויסתובב לי בחדר. ואני מבין שהכבש הזה יישאר, ואין לו עניין להמשיך עם העדר. אני לוחש לו, נו כבש תזוז, תן פעם לספור את כולם. אבל הוא לא זז, והכבש השישה עשר, בדרך כלל הכבש שאיתו אני נרדם.